הכוונה יש יותר ויותר אנשים, אבל נראה לי שהעולם לא אמר איש צר לי המקום, או שכן הרגישו ולא נעים להגיד. אבל בכל זאת, זיכרון בסלון שנה שלישית זה כבר חזקה. כבר לעצם הטקס יש היסטוריה. לטקס הזיכרון יש זיכרון משלו. זיכרון מהשנה הראשונה שהתחלנו עם זה, עם ההרצאה המאלפת בעיניי של סימה וייס, שהיא גם במקרה גם אמא שלי, שהקימה את ארגון עמך לתמיכה נפשית וחברתית בניצולי שואה, שעמדה בראשו במשך המון שנים. זיכרון מהשירה והנגינה המדהימים של יעל זילברשץ, שלשמחתי הרבה גם הערב איתנו. זיכרון זיכרון מסיפור חייו, סיפור הישרדותו בהונגריה של ניצול השואה קורט גבור, ששמענו שנה שעברה. זיכרון מיצירת האומנות המאלפת של רותי אוסטרמן, ששמענו פה שנה שעברה, שאגב ברגעים אלה ממש היא מעבירה את אותה הרצאה בזיכרון בסלון בלונדון, בבית שבו גדל זיגמונד פרויד, עד לשם הגיעה. מה? באנגלית? כן. פולנית. לא בילדותו, בשלב יותר מאוחר. ככה היא סיפרה. בכל מקרה, לא תכננתי לעשות פה תקציר הפרקים הקודמים. כן. לא תכננתי לעשות תקציר הפרקים הקודמים, תכננתי רק להגיד שזה לא דבר של מה בכך. זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו ששנה אחרי שנה קבוצת אנשים, קבוצות רבות מאוד של אנשים מתכנסות במרחב הפרטי האינטימי לערב שכל כולו פעולה של זיכרון. כי זיכרון הוא החריגה מעבר לאדם, הכוח המפיל מחיצות, התובע מפגש, הקושר בין בני אדם, ההופך אותנו לבני אדם, וככזה הזיכרון יעמוד במרכז הערב. במלחמה שרדה במסתור בעליית גג, עלתה לארץ לבדה בגיל 14, ונשמע את סיפורה בעזרתו של חיים גם. אני נותן כללי, נולדה בעיירה ז'רקי ליד צ'נסטחוב שליד קרקוב. שנייה, סבתא. לאט לאט. נולדה זה.
חוותה את המלחמה בגיל 8, היא הייתה בת 8 כשפרצה המלחמה, חוותה שם את המלחמה, ועכשיו היא תספר אולי קצת עוד על לפני המלחמה, על החיים בעיירה לפני המלחמה. נורא מעניין. והיא פולניה, למי שעוד לא קלט. בעיירות פולניה זה ידוע שגרו הרבה יהודים. והיו עיירות והיו עיירות. העיירה שלנו, אני לא יודעת איך האחרות היו, כי בטוח בגיל 8 לא טיילתי ולא נסו לטייל רחוק או קרוב. אז אני לא יודעת, אבל אני רק אספר כמו מה שהיה בעיירה שלנו. העיירה שלנו הייתה על יד עיר גדולה שקראו צ'נסטרהוף, שם היה מחנה גם ריכוז גדול ומחנה עבודה גדול, ובעיירה הזו גרו הרבה היהודים, כמובן יהודים, מדברים עכשיו על יהודים, ובמרכז של מרכז, בכל העיירה. ואנשים מאוד עשירים. מהעיירה הזו כמעט ולא נשארו אנשים, היו בגטאות וגם במחנות, כל מיני, כל אחד בצורה אחרת. בדרך כלל היה גירוש. הגירוש היה מאוד אכזרי. אנחנו לא היינו כבר בעיירה, ברחנו לעיירה אחרת, שאמרנו ששם זה טוב. שם זה לא היה טוב. אבל זה הרקע של הכללי. היה גם בתי ספר, ואחד הישיבות הגדולות בפולניה הייתה בעיירה שלנו. למה זה היה שם, אני לא יודעת, ואני לא יכולה לספר למה זה היה, אבל עובדה ששם זה הייתה ישיבה, למרות שהעיירה לא הייתה כל כך גדולה, אז היה שם, ושם היה הרב טברסקי, שהוא ניהל שם את כל הישיבה הגדולה והזה. כל היהודים היו דתיים? רובם. ומי שלא היה, אז הוא לא היה לו כל כך מקום מכובד. והיו ילדים, כמובן שהלכו לישיבה, כי ההשפעה הייתה מאוד גדולה על הדת, אבל גם היו ילדים שגמרו בית ספר, חייבים היו לגמור ילדים בית ספר עממי, פולני. אחרי בית ספר פולני, זה היה נהוג בפולניה, לא יודעת אם בארצות אחרות זה היה ככה, ילדים למדו בישיבות, זאת אומרת, מדברת על ילדים בנים ובנות, בנות גם או לא? בנות בבית יעקב. חבל שלא הבאתי את התמונה של בית יעקב, של התמונה שאני נמצאת שם. את למדת בבית יעקב? אני למדתי בבית יעקב. עד גיל 8? עד אחרי גם כן, תכף אני מגיעה עד 8, ואז אני אגיד מה הלאה היה. והיו ילדים שגמרו את הבית ספר העממי, הילדים שיכלו להרשות לעצמם, כי זה כבר הכל היה פרטי בטח. אני לא יודעת איך היה החדר ואיך הבנים למדו, אבל אני רק יודעת בבית יעקב. בבית יעקב היו ילדות מסודרות מאוד ומאוד ברמה, וכמובן שכנראה זה עלה כסף, אבל אני לא יודעת ולא בטוחה. אף אחד לא סיפר לי, ובטח לא נתנו לי דוח על ההתנהגות. אבל היו ילדים שלמדו. אחר כך שגמרו את הבית ספר עממי, הייתה בעיה. כי היו כבר הורים שאמרו שנוסף לזה שהילד לומד בחדר או בישיבה, הוא צריך גם השכלה גבוהה בזה. שלחו הבנים, אני לא יודעת, כי אני רק יודעת מהבית שלי, מאחי, שלחו ילדים לבית ספר תיכון, זאת אומרת גבוה,
לעיר הגדולה צ'נסטוחוב. שם למד אחי. לא יהודי. לא, כנראה שכן יהודי. כן יהודי, אבל ברמה מאוד גבוהה, ושם זה עלה כסף. אבל הילד הזה, הוא היה כבר אחרי בר מצווה. וגם רצו שהוא יחיה בבית דתי. הוריי, אני מספרת על הבית שלי, שמה שהיה, וזו עובדה. החזיקו משפחה שלמה, שישמרו על הילד ויקחו אותו לבית ספר, ושהוא היה אחרי בר מצווה, שיתפלל בבוקר והכל, ושמרו שהוא גם יקבל את החינוך מהבית ספר הכללי, אבל גם דתי. אז איך הוא יכול היה לשמור? אך ורק במשפחה סגורה, שהוא יגדל שמה, וכמובן, אני לא יודעת כמה פעמים ואיך זה היה מסודר בשביל לבוא לזה. זה... כאילו אתם הייתם מאוד דתיים, ולאבא שלך היה חשוב שיהיה לו השכלה כללית. ההשכלה, אני לא יודעת איך הוא הגיע לזה, כי לא, בטח לא הייתה את ההשכלה הזו, מה שהוא חלם לתת לילדים שלו כנראה. מה אבא שלך עשה, סבתא? קצת אנחנו, העיירה הזו התעסקה בדרך כלל עם אורות. אורות, פעם לא הלכו נעליים עשויות כמו שעושים עכשיו, או שבגדים עליונים או זה. אורות. לנו היה עסק די מכובד בפולניה, על הגבול שלא רחוק מגרמניה, ששם היו מביאים סחורה לפולניה, והיו מעבדים את זה בבתי חרושת, שהם חלק היו שייכים לנו, וזה, ואיבדו אותם, ובחרו גם, וגם שלחו בחזרה לגרמניה את הסחורה כבר הגמורה. והעסקים של אורות בפולניה בימים ההם, אני לא יודעת איך עכשיו, אבל בימים ההם היה מאוד מכובד ומאוד עסק גדול. ומה שאבא שלך מתחיל להבין שמתחיל להיות לא טוב, ומה הוא עושה איתכם? זה כבר במלחמה. בסדר, אנחנו הולכים הלאה. נדבר על המלחמה. כן, עכשיו נכנסים רק למלחמה. עכשיו אנחנו גמרנו בית ספר. כבר כולם מלומדים. דיברנו על השכלה. השכלה. את בת 8 ועכשיו את... מה קורה? אנחנו בזמן של הגרמנים שנכנסו לפולניה, אני לא יודעת בארצות אחרות איך הם התנהגו, אסור היה לקבל ילדים יהודים לבית ספר. זה עשו לנו את הטובה הזאת, הפולנים בעצמם בכבודם. הם לא הפריעו להם שהיהודים לא באו לבית ספר. שום דבר לא הפריע להם. חוץ מזה שהם עשו לנו יותר גרוע, אז בטוב שום דבר לא. למרות שאנחנו עברנו אצל פולנים, אבל בזה אנחנו נגיע בקיצור בסוף. אז הפולנים כנראה שמחו, אבל ההורים היו צריכים לתת השכלה, לא ידעו שיהיה כזו השמדה של עיירות שלמות ורחובות שלמים נעלמו. אז באו פליטים מעיירות אחרות אלינו, ובין אלו היו מורים ומורות, והם פתחו בית ספר פרטי. ושם אפשר היה לרשם, היו כמה בתי ספר, לפי הדרגות שמישהו יכול היה להרשות לעצמו, ואנחנו למדנו עד 39 פרצה המלחמה, עד 40-41, התחלת 41. ואם זה היה לגלי ככה או לא לגלי, אני באמת אין לי את מי לשאול למה הרשו לנו אותנו, אבל שם היו רק ילדים יהודים שלמדו.
באה בשנת 41, שהתחיל הגירוש הגדול של כל יהודי פולניה, והתחילו בחלקים של פולניה, הפולניה היא גדולה, היא נשארה כנראה גדולה, וגירשו יהודים וזה. ואז נוצר מצב שהיו אומרים, בעיירה הזאת כבר גירשו את היהודים, ניסע לשם, אז כבר לא יעשו גירוש עוד פעם. אז קרה מקרה שזה יוצא דופן, שאני רוצה לציין, שקם אבא בשבת, שהוא ידע שצריך להתקרב הגירוש, הוא הזמין לא יהודי, גוי עם עגלה, והעלו אותנו, ילדים, בשבת בבוקר, שזה לא היה מקובל בעיירה שלנו, לנסוע לעיירה פילצה שהיה במקרה השבוע בעיתון, ששם בבית קברות הוציאו מצבות ובנו בתים. וזה לעיירה הזאת אנחנו הגענו. במקרה ראיתי את השם, ובעיירה הזאת באנו. למה באנו לעיירה הזאת? כמה ילדים הייתם? בבקשה. כמה ילדים הייתם במשפחה? המשפחה אנחנו 3, 2 אחים וילדה. היא הקטנה, היה בת. הילדים נסעו? או עם ההורים? עם ההורים, כמובן. נסענו לפיליצה בגלל שהרב הוא היה מקורב אלינו באיזה צורה משפחה. ומה שאני זוכרת מהפיליצה הזה שהיה השבוע כתוב בעיתון, אני זוכרת שהיה סוכות, שהיינו בסוכה אצל הרב, מוזמנים, ואיפה גרנו ואיפה היינו, אני לא זוכרת. כנראה שסידרו לנו באיזה מקום. אבל לא לקח הרבה זמן, הודיעו שמגיעים לעיירה הזו ועושים עוד פעם גירוש. כי הגיעו הרבה אנשים שברחו מפה לשם לפה. כל אחד רץ במקום אחר ולא ידע איפה טוב ואיפה לא טוב. אבל עובדה שרצו להציל את עצמם. אז חשבו אולי פה יהיה טוב. אז פה לא טוב, אז שמה טוב. איך אנחנו הגענו מפיליצה הזה בחזרה אלינו הביתה, אני לא זוכרת בדיוק, אבל הגענו. עשו הגרמנים עוד פעם אצלנו בעיירה גירוש, ובין האלו בגירוש הייתה אמי ואחי השני בתור. זאת אומרת, אחי שהוא חי כרגע באמריקה, והם תפסו אותם גם לזה. אבי נשאר בעיירה בגלל שהוא עבד אצל הגרמנים. מה הייתה עבודה? מסכן, מה שאמרו, זה הוא עשה בטח. וזה, אלו היו נקראים היהודים הלגליים. מה הוא עשה עם כל העסק שלו? סליחה על העסק של נכנסו הגרמנים, אז תפסו תכף לנו את הסחורה. זה שאנחנו חלק בטח של הסחורה שמנו במקומות אחרים, לא במחסנים שלנו, ומזה בטח היינו חיים. אבל נוסף לזה, אני אציין שאבי זכרונו וברכה היה נחשב כנראה שבן אדם די מכובד וגם פיקח. היה אומר שמרוויחים צריכים לשים פרוטה בצד. וזה לא בשביל לקנות בתים, לא בשביל האדמות ולא בשביל שום דבר, רק בשביל יום קשה. היה קורא לי יום קשה. איפה הוא שם את הכסף ומה הוא עשה עם הכסף? אינני יודעת. בטח לא, אני לא קיבלתי את הדיווח מה עשו. אבל זה שעזר לנו לחיות
גם לחשוב באיזה צורה אפשר להציל את מישהו, או לעזור, אז בטח עזר. אגב, שווה להזכיר סבתא שהייתם משפחה גדולה שם, נכון? היינו משפחה מאוד גדולה, כמעט, אני לא יודעת, חצי של שתי משפחות, כאילו בסדר. שתי משפחות גדולות ענקיות, כי סבא אמר שבעיירה הזו לא עוזבים. אבי אמר, העסקים שלי לא בעיירה, הם בכל המקומות בפולניה, איפה מזמינים סחורה, שמה שאני שולח, אני קונה, אני מוכר, אני זה. אז הוא אמר, אני לא צריך את העיירה הזו, זה. אז הוא אמר, אתה מזל, אתה לא משאיר. אתה מוכרח פה להיות. ואבא שלך בעצם ראה את עצמו אחראי לדאוג להצלה שלכם? להצלה לא רק שלכם, גם של המשפחה. קודם משפחת אב וגם בני דודים. אז מה הוא עשה איתכם קודם כל? לא, קודם כל אנחנו נשארנו עם סבא וסבתא בבית, והם לא עבדו. והגירוש היה בינואר או בפברואר 41. קור היה שזה אי אפשר לתאר. כאילו הזמינו באופן מיוחד לעשות לנו דווקא. ואנחנו היינו שני ילדים, ולא ידענו מה לעשות. שאלנו את הסבתא והסבא. הסבתא אמרה, תיגשו שם איפה אבא עובד בבית זה וזה, שם הגרמנים לקחו אותו לעבודה. תשאלו את אבא מה אתם עושים. האמי כבר הייתה בגטו. אז אנחנו הלכנו לאבי ושאלנו, מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים עם הסבא וסבתא לרדומסק, לגירוש היהודים שאוספים מכל הסביבה. הגענו לשם, מצאנו את האבא, אני לא זוכרת אם אחי גם היה יחד איתי, וכנראה שכן, זו הייתה חתיכת דרך, ושאלנו את אבא. דבר ראשון, מה שאני זוכרת, שדמעות הלכו לו מהעיניים, ולדבר הוא לא יכול היה. לדבר לא יכול היה. ראינו ככה את האבא במצב כזה, שלא נותן לנו עצה, כי הוא לא יכול היה לתת. מה הוא יכול היה להגיד? לכו עם הסבא וסבתא. תישארו פה על ידי, אי אפשר היה. אז ראינו את הדמעות, הלכנו בחזרה, ואמרנו, אבא לא אמר לנו שום דבר. אז הסבתא אמרה בפולנית, uciekajcie. זאת אומרת, תברחו מפה. אז אנחנו אומרים לסבתא, את אומרת שאנחנו נברח? אין לנו בגדים, אין לנו לאן ללכת. לאן את אומרת לה ללכו? תלכו. ואנחנו, שתינו, אני ואחי, עזבנו את הסבתא וסבא. וכמה הוא היה? שנה מבוגר ממנו. הסבא וסבתא, את הסבא וסבתא, והלכנו, אז אמרנו, לאיזה דרך ללכת? איפה אנחנו מכירים את איזה כפר? את מי אנחנו מכירים? את הפולנים? זה כבר היה אחרי גירוש, הכל היה סגור, הבתים היהודים לא היו קיימים, לא היה אפילו לשאול לאן ללכת. הלכנו ככה כל הלילה. ואחי רצה לישון, הוא היה חלש, קטן, רזה, אומנם יותר מבוגר ממני, אבל הוא היה רזה כזה מסכן. אז אמרתי, אל תרדם לי, אתה תרדם, אתה לא קם יותר, קר. ושמענו שנופחים מסביב כלבים. זאת אומרת שהגרמנים מסביב לנו. אבל אנחנו, התברר שהגיע בוקר שהאבא שלח עגלה אחרינו ומצאו אותנו הגוי והביא אותנו בחזרה לאבא.
ואבא הכין לנו מקום אצל פולנים, מכירים, והרשו לנו להיכנס בשביל להתחמם. היינו קבועים, היינו בלי אוכל, היינו בלי בגדים חמים, בלי שום דבר. נתנו לנו לשבת כל פעם שאני מגיעה לעיירה, אני הולכת לבית הזה ולראות את האח הזה, זה איפה שחיממו, בשביל שנרשו לנו לשבת. וקודם כל הוא הציל אותנו שלא הלכנו לרדומסק עם הסבא וסבתא, כי הסבתא הייתה עיוורת נסתה, אחרי שלקחו לה את הבן ולא חי, ונסתה ממש שלא ראתה, וסבא לא רצה להשאיר אותה, והרגו אותם, לא הלכו עם הגירוש, רק הם ירו בהם ברדומסק, כשהגיעו ברדומסק, כי הסבתא לא ראתה ללכת, הוא הוביל אותה, אבל הם הרגו אותם. ואנחנו היינו ברדומסק, ושם יש קבר אחים, ואני יודעת בוודאות כמה אחים מהסבא שלי נמצאים בקבר הזה. זה לא רק הסבא שלי היה שם. היו שם, זה היה בית של 9 אחים, וחלק של האחים היו שם ברדומסק. מכמה הם היו? מי? סבא וסבתא. הסבא וסבתא, אצלי היו נראים שהם זקנים, אבל בסך הכל הסבתא הייתה בת 50 וכמה. אז עכשיו אני יודעת שהייתה צעירה, אבל הייתה נראית מבוגרת. זה ההורים של אמא שלך, נכון? זה ההורים. הוא דאג להורים שלה. אבי היה יתום. האבא שלה היה התחתן יתום. התחתן יתום ממלחמה העולמית הראשונה, שהיה טיפוס ונפטרו ההורים. זה סיפור רחוק. אבל תמיד אבא אמר, לא לפחד מגרמנים, לא לפחד. הם הצילו אותנו במלחמה. אני הייתי קטן, אני זוכר, וגם דברים טובים. והם יצילו, הם לא יעשו רע. הם לא יעשו, היהודים לא האמינו. אם הייתי יכולה, אנחנו עכשיו בדיוק במעמד כזה של השואה והכל, אבל אם הייתי מספרת איך מסבירים בפולניה שנוסעים תלמידים, מסבירים על הגטו ורשה ועל המרד. אם אני הייתי צריכה להתחיל לספר על המרד גטו ורשה, איך הגיעו אלינו הביתה, ולבקש מאבא כסף בשביל המרד, ובאיזה צורה הוא נתן, ואיך הוא ניסה, ובפרט האח שלי הגדול, בשביל להציל אנשים הם עשו, ואיך הם עזרו, אז אני צריכה לשבת עכשיו, מפה עכשיו עד תחיית המתים. בשביל כל סבתא, אוקיי, ועכשיו באמת מגיעים בעצם לדבר המרכזי שהציל אתכם. כן, אז האבא נתן הרבה כסף לאיזה גרמני כנראה, שידע למי לתת. תודה רבה. הוא ידע למי לתת, והביאו מרדומסק לפני הגירוש היהודים הכללי, הביאו את האמא ואת האח שלי בחזרה לז'רקי. עכשיו מתחילה הטרגדיה שלנו. אין לנו איפה להיות, אין לנו איפה להיכנס, אין לנו אוכל. אבא לגלי אצל זה, ודוד שלנו ודודה, גם לגלים עובדים אצל הגרמנים. איפה שיושנים ביום, איפה יושנים בלילה, לא נמצאים ביום. איפה ביום, לא נמצאים בלילה. מה? טישו? טישו, יש. בהתחלה. מצבנו קשה וטרגי. כאלו, כמו אנחנו, היו הרבה אנשים. יום יום,
הגרמנים, זאת אומרת הפולנים, הלשינו, והגרמנים הרגו אותם. ואנחנו חיים. מה אבא שלי יכול לעשות איתנו? הוא לגלי עוזר ליהודים בבוקר, אוכל מביא, איך קוראים מקווה? זה גם מקווה. הם היו יהודים שמה, אז בבוקר הביאו להם לאכול ולשתות. הדליקו את התנור בשביל הגרמנים שהתרחצו ולא ידעו שלמעלה יש יהודים. אבל אבא נורא פחד להכניס אותנו גם בין היהודים האלו שיתפסו אותם. הוא מחפש מקום בשביל להציל אותנו, אבל הוא לא יודע איך. כשהוא עובד אצל הגרמנים, פוגש ידיד טוב, צעיר בגילו. אבי היה צעיר. אז הוא אומר, אדון זבורובסקי, אתה עובד פה אצל הגרמנים? אז הוא אומר, כן, אני עובד. אבל אשתי והילדים שלי, רק 2 היינו. כי האח שלי הגדול נסע לרדומסק להציל לאנשים. אז הוא אמר, אבל אשתי ואת הילדים, אין לי איפה להחזיק. מה אני עושה, אדון פואצ'ק? והוא היה אמיתי, לא רק פולני, רק חצי פולני וחצי, אחר כך נודע לנו שהוא היה ממוצא גרמני. אבל הם חיו בפולניה, כל המשפחה שמה בעיר שלנו. והוא היה ידיד טוב של אבא. הוא אומר ככה בשקט לאבא, אדון זבורובסקי, אתה יודע מה? תבוא, אם אתה יכול לצאת, אתה לגלי, תבוא בערב אליי. הוא היה מהנדס. אני עובד גם אצל הגרמנים, אתה יודע? אז הוא אומר, כן, אני רואה אותך. אני רואה, אני לא מדבר איתך, אבל אני רואה אותך שאתה עובד. אז הוא אומר לו, תבוא אליי בערב. הוא בא אליי בערב, הוא אומר, אני מקים בשביל אשתך והילדים מחבור. אז אבא אומר, איפה זה יהיה? עסק שלי. אני המהנדס. אז אבא אמר, אתה מהנדס? מהנדס נהדר. העיקר שאתה רוצה לקבל את אשתי ואת הילדים. אז זה הכי טוב. לקח קצת זמן, אני לא יודעת כמה ולא זוכרת, אבל יום אחד בעיר אנחנו עברנו למשפחת פואצ'ק, שרק הייתה שם אישה וילדה בגילי, שנה יותר קטנה, הייתה יותר נמוכה, וזה היה כל המשפחה, אבל מסביב, וזה היה במרכז העיר ברחוב הראשי. האמא שלי אומרת, מה זה? אנחנו נהיה פה מול הבית של הרופא, ומול הרופא מהמזכירה, ומי זה? ואנחנו נחיה פה, בעצם הוא רוצה, נכון שזה נכון, שהוא ירצה להחזיק אותנו אצלו בבית, זה לא נשמע דבר כזה. אז אבא אמר, אל תתערבי, אני מסדר את העניין, אני מסדר את הדברים, אני מסדר את הקול שלכם. מה שהוא יגיד ואתם תעשו. אנחנו לא אספר איך היינו חיים ואיפה, אבל אנחנו היינו בבונקר שהוא עשה למעלה על הגג, שהוא עשה בפולניה, בחוץ לארץ, בזה, צריך היה להיות בוידם, היה זה, בונים בית, עושים את זה, צריכים שם את הכביסה, את השמטס, אני יודע, זה לא בבית. שמה הוא לקח חלק של הזה,
ועשה לנו שם את המחפור שלנו. אנחנו היינו, לא אספר איך היו החיים, ואיך הוא נסע לקנות אוכל בשבילנו, שהגויים החברים, זאת אומרת השכנים, לא יראו שהוא קונה כל כך הרבה אוכל, שהוא, תסלחו, מביא מים בשבילנו ואין לנו מים, שאין לנו נוחיות שהוא מסדר. אז הוא צריך היה לסדר את כל העניינים. היינו 22 חודש. וואו. 42 ו-44. זה נורמלי, זה מתקבל על הדעת. לא יצאתם משם? לא יצאנו ולא יכולנו לצאת, רק אח שלך הבכור היה מתלבש, הוא היה יפהפה, הוא היה מתלבש כבחורה, ומסתובב הוא הלך לצלם שיצלם אותו. ינון, סיירת מטכ"ל לא המציאה את ה... יש תמונות איך שרואים אותו כאישה נוסעת, אגב, במעלה. הוא היה בחור יפה. לא, בשביל להציל... בשביל להציל אנשים במלחמה. זה מתקבל, וסוגרים אותו בבית, והוא מרגיש שכנראה מזמינים גרמנים בשבילו. אז הוא רואה שיש חלון שמה, אז הוא נותן פה לסגור, וזה עושה את עצמו שהוא לא רואה, לא שומע, אבל בחלון הזה הוא יצא עכשיו. הוא יצא, ידע שבית קברות של הגויים שם לא רחוק. וסבתא, היית אומרת גם שבבית למטה היו חיים מלאים, גויים היו באים לבקר אותם. לא רק זה, גרמנים באו, הרי באו לפולנים, ואתם הייתם למעלה? ואנחנו היינו למעלה. והילדה הייתה ילדה בגיל שלה, אז היה לך איזה קשר איתה? לא, היא לא ידעה שאתם למעלה? הילדה. היה נקרא שאשתו הרי ידעה, הוא הביא את האוכל וזה, והיא הייתה ממשפחה שונה לגמרי, והייתה לה משפחה גדולה, ואחותה היא עבדה אצל הגרמנים, ואנחנו פחדנו מוות, כל רגע את המוות ראינו. אבל למרות הכל היא לא דיברה ולא שום דבר. אם הוא החליט להציל אותנו, ופעם אחת אבא היה אצלנו בבונקר, וראה, ואמא ביקשה שלא יעזוב וישאר איתנו. הוא אמר, לא יכול, אני יודע שפה ברגע אני לא, בבוקר לא מתייצב לעבודה, הורגים את הגיס שלי ואת הגיסה. זאת אומרת, אחות של אמא וזה. את רוצה? לא בגללי הם יהרגו אותה. הם גם ככה לא חיים, זה סיפור אחר. אבל אני לא אברח שהגרמנים יהרגו אותם בגלל שהגיס לא חזר. איזה גודל היה הבונקר שלא יכולת ככה בחופשיות ללכת. היה מותר לכם לזוז אבל? ביום, אז הם הלכו לעבודה, ואשתו וזה, ונשארה, והילדה הלכה לבית ספר, קצת זזנו. היה מדובר שעשו את הבונקר, שאנחנו נוכל לצאת בלילה מאוחר, בחצר הגדולה שלו, ולטייל. בינתיים, גרה שמה בבית השני, אחד, אז שהיינו פעם אחרונה והוא עשה זה היה הבן שלה. היא הייתה עוזרת של הסבתא שלי. והיא גרה בבית השני. ואנחנו פחדנו ממנה. פחד מוות. וזה היה אנחנו היינו שם, זה ממש מקום קטן, לא יכולת לעמוד שם בגובה בן אדם ולזוז יכולת. מה עשיתם? מה עשינו? אמי לקחה ספרים, הקריאה, עשתה, אבל בלילה אסור היה להדליק משהו, שמישהו למעלה, אסור אור, וזה היה 22 חודש. בואו נשאיר את המקום הזה, כי אנחנו, זאת אומרת, ארבעתנו עברנו, זאת אומרת, אמא... המים והמסתור עומדים, ואנחנו כולנו ראינו את זה, זאת אומרת, זה נמצא שם. כשסבתא שלי הייתה בת 80, נסענו כל הנכדים, עשינו לה יום הולדת 80 בפולין,
וכולנו היינו בבית הזה. בבית הזה הם היו שם, בבית הזה. ואנחנו שלושתנו היינו שם עוד קודם, ופגשנו, הילדה הזאת עם השנים, כבר לא הייתה ילדה. האמת שהאח הגדול של אימא, הוא ברוך השם הצליח כלכלית בגיל צעיר מאוד אחרי המלחמה, ומהיום הראשון שהוא הרוויח את $1 הראשון שלו, לא היה חסר לילדה הזאת שום דבר. הוא שלח לה כסף עוד למשפחה הקומוניסטית ותמך, והיה לה בבית הכל. כי החרימו אותם אחר כך. בכפר היה להם בעיות. היא לא התחתנה. לא התחתנו איתה, כי אחרי המלחמה אמרו שהם משפחה מקוללת ששמרה על יהודים. ולא התחתנה כל חייה. זו המשפחה היחידה שעברה בצורה כזו. ולבת הזאת שהייתה בגילה, תקני אותי אם אני טועה, היה בעיות עיניים מאוד קשות. והבת של אח שלה, שהיום בגיל של אמא, היא רופאת עיניים בישראל, הוא הטיס אותה לישראל. וכתוב היה בעיתון. נכון, היה בידיעות אחרונות. היה כתוב. היא אמרה שהיא הולכת עכשיו לעשות. האבא שלך נתן לנו את האור, עכשיו אני נותנת לך את האור. היא באה בלי שהיא רואה. אז היא אמרה, אז באמת האבא שלי עוזר לכם, אבל עכשיו אני עושה את הדבר הכי טוב בעולם, שאני עוזרת לך ואני נותנת לך את האור. אבל מה היא סיפרה, הילדה הזאת? היא סיפרה שהיא ידעה עליהם והכל? תשמעי, לא כל כך שאלנו אותה, היא דיברה רק פולנית, לא יכולנו כל כך לדבר איתה. ואמא שלך לא יודעת פולנית? אמא שלי יודעת פולנית. אבל גם נפשית הייתה. בשנים שאנחנו ראינו אותה, היא כבר נפשית לא הייתה. לא התחתנו איתה. היא הייתה הם היו מבוזים, אמרתי. והבית היה... והבית היה... לדעתי הייתה... הייתה קצת לא בסדר, קצת לא בסדר, אבל היא נורא התרגשה שהיא ראתה אותה, היא כל כך התרגשה, והיא לא... הכל רצתה. היא רצתה לתת לנו כל מה שהיה בבית, תיקחו את זה ותיקחו את זה ותיקחו את זה, היה נורא מרגש. אמרתי, אני שולחת לך, אחי נותנת הכל. למה את רוצה לתת לי? לא, שיהיה לך, שיהיה לך. אז טוב, אז לא, את לא רוצה את הבגדים? אז אני אתן לך את הנעליים. אז אני אתן לך את זה. הוציאה את הסרוויזים. הוציאה את הסרוויזים, את הקריסטלים. לא היה חסר בבית שום דבר. הוא סידר להם מים, סידר להם את הבית, סידר את הכל. נסע שמה ובחזרה, ועשה את הכל. כן, עכשיו, בואו אנחנו נעזוב את הזה. שווה רק להגיד, אותו אח שדאג לה גם לימים הקים את יד ושם בארצות הברית, ועשה הרבה להנצחת השואה, זה אח של סבתא, שגם זכינו להנציח אותו לפני שהוא נפטר, לפני 3 שנים. אבל אני חושב סבתא עכשיו, בעצם אבא שלך, שבעצם הוא הגיבור של הסיפור שהציל אתכם, מה קרה איתו? אני חושב שאלה זה, בא יום אחד, מאוד בקיצור בשני מילים אני אגיד, לקחו את כל היהודים האלו הלגליים, היחסנים כאילו, ולקחו אותם לבית כנסת, ואמרו שמביאים אותם למחנה בשביל עבודה. מה היה להם ברירה? הכניס את כולם לבית כנסת. האבי, שהכיר את הבית כנסת הגדול הזה, ששם הקהל לא היה כל כך גדול כמו שהבית כנסת היה שם גדול. היו 2 בתי כנסת גדולים. הסמץ אותו דבר. אחד שאני לא הולך אליו. אחד בשביל זה, וזה אני לא הולך. כן. אבל לא, אחד צריך, משפחת דאומן היחסנית, הייתה צריכה בית כנסת גדול, עוד בית כנסת אחד, שזה יהיה בשביל היחסנים. אבל היחסנים כבר עכשיו אינם. ושיימן אמר לי, זה כולם עכשיו בבית קברות. ככה הוא אמר לי פעם. מה קרה בבית כנסת? בבית כנסת אספו אותם והיו. לקחו 3 אנשים, 3 גברים, והחליטו לברוח. או שאולי סידרו שם עם איזה שומר או משהו, וברחו 3, שאחד היה חי פה רוטנברג ברמת גן, אליעזר רוטנברג, ועוד אחד, ואבי היה השלישי. 2 תפסו, ואבי אמרו שהיה לו הרבה כסף נתן למישהו, אבי ברח. אבל כל הקהל עכשיו שומע, אנחנו כבר לא ראינו את האבא שלי. הפולנים לקחו אותו. ואמרו, אנחנו מצילים אותך. איפה הכסף? הוא נתן לה בדרך.
אמרו, לא, אנחנו רוצים את אשתך והילדים. אנחנו יודעים שהם נמצאים בסביבה. אם אתה לא תמסור לנו את זה, אנחנו לא עוזבים. אנחנו רוצים. הוא נתן להם את הכסף, כי אמי ידעה איפה הכסף, שחזרנו, לא היה שום דבר. מסר להם את הכל, נתן להם. אבל בסוף, שהוא ראה שמענים אותו, ועושים ממנו חתיכות, הוא אמר, אני הולך לקידוש השם, אבל אשתי והילדים שלי יחיו. זה הסוף. הם ממש לא מסרו אותו לגרמנים, כי רצו את הרכוש, את הכסף. רק ממש אנחנו יודעים שהמכירים וידידים היו בין אלו שעינו אותו. כמה זמן ואיפה קברו, אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו נשארנו. והוא ברח דרך חלון. ועכשיו סיפור שאנחנו באים לפולניה, והאחי סידר לפולנים שיקבלו את הבית כנסת ויעשו מזה ספרייה גדולה וחידשו וזה. ושלא ישלמו כסף ורק יעשו. אבל יש לו תנאי. מה התנאי? הוא נותן את הבית כנסת שלנו, של היהודים, של העיירה. והוא היה מוסמך לתת בגלל שהוא... בוועדת התביעות, היה יושב ראש ועדת התביעות. אז מה אתה מבקש? הראש עירייה שואל. אני מבקש דבר קטן מפה. אני לא מבקש חדר, אני לא מבקש שיהיה רשום עלינו, אני נותן לכם. רק החלון איפה שאבא שלי ברח, יישאר ככה ואתם לא תנגעו. הוא נסע לפולניה באופן מיוחד, ששינו שמה, והוא אמר, את החלון הזה יישאר ככה, כמו שהאבא שלי ברח מפה. ופה יהיה כתוב שזה החלון, הוא לא רוצה לכתוב, כי הם הפולנים לא ייתנו שהפולנים הרגו אותו. שפה מהחלון הזה הוא ברח למוות, שהרגו אותו. אז הם באו ואמרו שלא כתוב יהיה בעברית, אמר על בית קברות שלנו שתלו, תראו שכתוב בעברית, ופה גם יהיה כתוב. וכתוב שם בזה, גם בעברית וגם בפולנית. בפולנית אין לנו ברירה שהם כתבו. מה אנחנו יכולים לעשות? כתבו. אבל זה נשאר לזכר הילדים והנכדים והנינים שיש לי, ברוך השם, והכל שיבואו לשם, יראו שיש מאיפה סבא לא נולד רק גם מת. כי מקום גבורתו לא נודע. מקום גבורתו לא נודע, בן אדם מאוד צעיר. יום פטירתו לא נודע. יום פטירתו, הרבנים קבעו לפי תשעה באב, וחמישה באב. וסבתא, ובאמת עכשיו לצערנו אני חושב שבגדול יש עוד הרבה דברים איך ברחתם אחר כך ואיך הגעתם. סבתא, אני אגיד במילה, עלתה בגיל 14 באוניית מעפילים לבד. כן. לכיוון ישראל, שזה גם כסיפור של... הכל הרבה... עם עליית הנוער? עליית הנוער. רק ילדים הראשונים מהשואה שעלו, הספינת מעפילים הראשונה בעלייה הבלתי לגלית של עליית הנוער. איזה אונייה? בבקשה? איך קראו לאונייה? תל חי. תל חי. אונייה תל חי. ברור, היה כפר אחד בפולניה, זה הכפר של האונייה. למרות שהבית היה הפוך על הפוך. תל חי, אבל לא חשוב. היא הגיעה גם שווה להזכיר במילת הקיבוצים שהגעת לקיבוץ משמר העמק. אבל לא, חילקו... אגב, סליחה, הערה, היא הגיעה לקיבוץ רמת השופט, נכון? לא, קודם כל 45, סליחה, לא נליב. אנחנו באנו באונייה הראשונה של ילדים.
וטיילנו דרך הים בחורף, נתנו לנו כמה שבועות ככה להסתובב. אקסטרה. ואקסטרה דלוקסה. ואמרו, הקרוזים הראשונים. על הקרוז. והאנגלים אמרו שגנבו את הילדים. מאיפה גנבו את הילדים? גנבו את הילדים. אמרנו, שם היו ילדים יותר קטנים ממני, וצעירים וקטנים, ולא היה להם אף אחד בעולם. אולי אחר כך מצאו את מישהו או משהו, אבל תרשו לנו לרדת, תתנו לנו לאכול, תעשו לנו איתו. אז נתנו לנו ככה לזה, ואחר כך לקחו אותנו לעתלית, והוסיפו לכל אחד קצת שנים, והורידו קצת שנים. אז שמה, האלו שקיבלו אותנו, אני לא יודעת אם לקרוא לסוכנות או לא סוכנות, אני לא הייתי בעניינים האלו, והוסיפו וחילקו את הילדים בהרבה במשקים, זאת אומרת בקיבוצים. בין היתר, אני הגעתי לקיבוץ רמת השופט, עין השופט דליה, שזה שלושה גלגולים. שמילה סבתא, רמת השופט זה על שם השופט ברנדס? כן. שזה... כן, ברנדס. המנהל של הרחוב. מה? המנהל של הרחוב. כן. אז אנחנו הגענו לקיבוצים האלו, והתנהגו אלינו כל כך יפה, וכל כך יפה אימצו אותנו, שאי אפשר לספר ואי אפשר להגיד. הם לא היו קיבוצים זה... דתיים בכלל. ממש לא. ממש לא, שומר ממש לא דתיים. לא, לא, בכלל בשומר צעיר. לא, אני כבר עליתי על אונייה, אני לא יודעת את אני לא שמרתי. אני ידעתי דבר אחד שצריכים לחיות, אבל הייתי לבד. היו גרעינים שם שם. עכשיו אתה יודע למה אתה לא שואל אח שלי ואמא שלי ואיפה הייתי דתי? אחי הדתי? זה סיפור ש... הם אחר כך נתנו חינוך. בדרכם. בדרכם. אפשר עוד שאלה אחת? בבית איזה שפה דיברתם? בבית. עברית, איפה למדת? לא ידעתי להגיד פולנית. פולנית. אז עברית למדת רק בקיבוצים? אני שואל. כבר 64 שנים בית ספר, מה גמרתי בית ספר? לא, אבל עברית פעם ראשונה את מדברת בישראל? אני שואל. חשבתי שזה טורקי. בעיר הגדולה לא היה אולפן. דבר אחד תדע, אני אומרת ומציינת, ויש פה הרבה צעירים, ויש פה הרבה טענות, ויש הרבה מענות, ויש הרבה דברים טובים. אבל דבר אחד צריך לדעת, אנחנו באנו, הרגשנו הכי טוב בעולם, והטוב הזה הולך אחרינו כל הזמן, כי התנהגו אלינו יפה, היה לנו חופש, למדנו, עבדנו, לא התלוננו שלא קיבלנו מיטה, שאז מזרום כזה, ושלא נתנו לנו בית, שלא בונים בית לנו, לא ידענו שצריך לבקש בכלל. מי? מהמדינה. לא רצית לגור ברוטשילד? ברוטשילד, כן, שם היה פעמיים רוטשילד. רגע, סבתא, רוצים לשאול שאלה. אפשר שתי שאלות. בבקשה. אחת, כשיצאתם, האם היה עניין של פחד מהפולנים שיהרגו אתכם, או היו עניינים? זה מאוד שאלה נכונה ומתקבלת על הדעת, בגלל שברחנו באמת מפולניה, אבל זה סיפור שלא אספר אותו, אבל אני ואחי הגדול, היה צריך לעזוב את פולניה, בגלל שהוא היה מגויס לצבא. וכמה הוא היה מבוגר ממנו? 5 שנים נדמה לי. הוא כבר היה בן 18. היה צריך כבר ללכת לזה. החליט עם עוד שני זה שנוסעים לוורשה, ואנחנו נסים לשם איפה שהיה הגטו, והיה קיבוץ לוחמי הגטאות. ולוחמי הגטאות קיבלו את אחי ושני החברים, אבל הוא החכם של האח שלי, הוא לא אחראי, אסור לדבר. ככה הוא רוצה. למה? אז... לכלכה עליו עכשיו, מזכירה שהוא לא חי, איזושהי אמונה שאסור לדבר? אסור לדבר, כן. אבל הוא החליט לנסוע, לא להודיע באיזה, את מישהו לשלוח שהם בוורשה למשפחה, ואנחנו היינו בעיירה.
ולבית ספר לא נתנו לנו להיכנס, כי הפולנים אמרו שעוד לא הורידו מהגרמנים את החוק שאסור לקבל הילדים היהודים. אז שלחו אותנו לעיר הגדולה, ואני הייתי בעיר הגדולה, אז בא לי הודעה שאני צריכה להצטרף לאח שלי לוורשה. ואני לא יודעת איפה, לא ורשה, אני לא יודעת איפה הכפר על ידי, איפה הוורשה הזאת, ואיפה אני צריכה לדעת, איפה אני צריכה לנסוע. בקיצור, שלחו את מישהו והגעתי לוורשה. אז אח אומר, אבל למה באת כל כך מאוחר? אמרתי, מה באתי מאוחר? אמרו שאני צריכה ורשה, אני ידעתי מה זה ורשה, ולאן אני נוסעת, מה אני צריכה למהר להנה. אז הוא אומר, אנחנו עוזבים. אנחנו עזבנו בגלל שפחדו שיתפסו את הבחורים שם בקיבוץ לוחמי הגטאות, ושולחים אותם לרוסיה, אמרו. אז ברחנו, ובין היתר הייתי אני עם אחי. כשאת אומרת קיבוץ לוחמי הגטאות, את מתכוונת למקום שם בפולין, הכשרה. ותופסים, וברוך השם, היהודים יש להם הרי מזל, תופסים אותנו על הגבול עוד שאלה? הרבה מדברים על הלקח מהשואה. מה לדעתך הלקח המרכזי מהשואה? מה צריכים ללמוד הלאה? מה הלקח המרכזי שאנחנו כדור שני, שלישי, רביעי, חמישי? צריך לצפות. אני היום אמרתי, אני לא זוכרת למי אמרתי, אחד עם הילדים או משהו. אתמול בערב. אגב, ינון, זה השאלה האחרונה שרציתי לשאול אותך, באמת לסיום. לא, שזה... מה המסר שלך לדורות הבאים, בעקבות השואה? אני חושבת שכל בן אדם מבין את המצב של החיים. אם יש מדינה ויש איזה בית שאפשר להיכנס, אז זה מועיל, זה עוזר. אין לנו ארץ אחרת. אז אין לנו ארץ אחרת. בלי טענות ובלי מענות. מי שבא ישר ולמד וגמר את הלימודים. אני גם עברתי בארץ טרגדיה מאוד מאוד גדולה, שלפני שנה או שנתיים היינו ביחיעם, שזה ילדים שגמרו את הבית ספר יחד איתי ואיתנו, המחזור, והגייסו אותם לצבא שלא ידעו, ובדרך של יחיעם 41 ילדים שחטו, חרגו. שיירת יחיעם. היא ניצלה בנס, היית... ואני הייתי צריכה להיות בשיירה הזו, אבל אמרו שנסע בלילה. אז נסעתי לחיפה לקנות, כי שלחו לי כל כך הרבה כסף, דוד שלי משלחי, לא, כן, נכון. היה לי דוד גם בשלחי, אח שלי. אני רוצה לנסוע לשלחי. סבתא, הם צוחקים עליי שיש לי בני דודים בכל הארץ, את גלובלית. לא, אני גלובלית. אז הוא, הרי שלחי גם הייתה אנגליה, ופה היה אנגליה. אז הוא היה האדון שהוא נתן לי את הפקודות מה לעשות. אז שלח בלי הרב כסף מאנשים שנסעו, שבאו וזה, היה לנו קשר עם הדוד. איך הוא ידע שאני בארץ? מהבן דוד של מנתן. ברור. סבתא. ברור לכולם. תל חי. עכשיו. רגע, והוא שלח לה כסף, הלך לקנות סילה. אני באתי, אז השיירה נסעה ובכיתי. איך אני מגיעה? פספס. בינתיים פספסתי ונשארתי בחיים, ואני פה. כנראה שזה היה הגורל שלי. יידיש, את יודעת לדבר? עכשיו, כן, בטח אני יודעת. דיברתם ביידיש במשפחה? בבית דיברנו הרבה פולנית, הסבתא דיברה פולנית, היא הייתה מקום עוד יותר קטן מאיתנו. דיברו פולנית, הרבה. אנחנו דיברנו, כן, אבל הם דיברו... ואז היא הייתה היית מחזור ראשון בצבא אחרי זה, הייתי בצבא, והיא חיה 60 שנה כמעט פה, ברחוב המקביל. בשכונה נכונה. כן, ואימא שלי
ואמי הספיקה להגיע, אבל לא הגיעה כבר שהייתה מדינת ישראל, היא לא נוסעה ככה, סתם. אבל עכשיו גם פרקו לך את המפעל שעבדת בו. ופירקו לי, אני עבדתי, רגע, סבתא, לא, זה הבת שלך. היא שואלת דבר אחרון לסיום, אם את רוצה להגיד משהו אחר. המסר, לא הבנתי המסר. המסר בשני ממש של... אני נותנת מסר לשמור על המדינה שלנו הקטנה. היא קטנה, היא לא גדולה. היא קטנה. אם אומרים שהיא גדולה, אנחנו גדולים. אנחנו גדולים. למה אנחנו גדולים? כי אין לנו אחרת. כי אין לנו אחרת. אפילו שרוצים, אפילו של זה, אבל הארץ שלנו זה שלנו. תודה רבה, סבתא.